שלום וברכה לכולם, ברוכים הבאים לערוץ יוטיוב שלי או לקבוצה בפייסבוק. היום אני רוצה לתת לכם מתכון קצר, אבל מאוד מאוד מוצלח ומאוד מאוד שימושי ביום יום. זה בעצם כנפיים מטוגנות בשמן עמוק וברוטב צ'ילי. אפשר מתוק, אפשר חריף, אני אוהבת חריף אז אני עושה חריף. זאת אומרת, בעצם זה הכנפיים האלה המדהימים שכולנו כל כך אוהבים. בארץ אנחנו אוכלים את זה כמו למשל בדיקסי. כמובן אני לא מתיימרת לעשות את אותו רוטב, אבל אותו סגנון של כנף קריספית כזאת ברוטב, שלא ברוטב נוזלי, שעטוף ברוטב, וזה צריך להיות משהו מאוד מאוד טעים. אז תכף הבן שלי והבת שלי מגיעים לי מהבית ספר, ואני הולכת להפתיע אותם בכנפיים האלה. אז קודם כל, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הכנפיים, אנחנו שוטפים אותם טוב טוב, ואם יש שערות אז אנחנו מוציאים. אני חתכתי כל כנף, ביקשתי מהקצף לחתוך כל כנף לחצי, כי כמו שאנחנו אוהבים במסעדות, את לא רוצה כנף כזה גדול, רוצה חצי. אני גם אוהבת יותר את החצי הדק. אז יש לי פה איזה 2 חבילות כנפיים, מלא כנפיים, ואני שטפתי אותם טוב טוב, ומאוד חשוב לייבש, אז גם ייבשתי את זה טוב טוב עם באונטי. ועכשיו בואו נתחיל, אני אראה לכם איך עושים. קודם כל, כדי להראות לכם, זה הכנפיים, אני שטפתי אותם, וכמו שאתם רואים, אני שמתי על באונטי וגם ייבשתי אותם עם הבאונטי. לקחתי ככה באונטי, ופשוט ממש ככה ייבשתי אותם. למה אני מייבשת אותם? כי אני רוצה עכשיו לשים על זה קורנפלור, ואני צריכה שקורנפלור ידבק בצורה טובה ולא יתרטב. אנחנו מסתכלים עכשיו בפעם האחרונה אם אין בכנפיים את השערות האלה. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשים על זה את הקורנפלור. האמת שנשאר לי פה קצת ולא שמתי לב, אז אם לא אספיק אני יכולה להוסיף גם קמח, תכל'ס זה לא כזה נורא. אוריג'ינלי במתכון הוסיפו קמח תפוחי אדמה, אבל לי אין קמח תפוחי אדמה, אז אני פשוט אעשה קורנפלור, ואני רואה שלמרות הכל, אז זה כן הספיק יפה. רואים? זה ממש כזה עטוף. אוקיי, אז אנחנו לקחנו סיר מאוד רחב, אפשר לקחת ווק. אתם רואים? הוא ככה נראה. וחיממנו שמן עמוק בתוכו. עכשיו אנחנו לוקחים כנף ופשוט מכניסים לשמן העמוק הזה שלנו. פשוט נותנים לו טיגון ראשוני. אנחנו עושים טיגון כפול. אז שיהיה להם נגלה ראשונה. כמובן שעושים בנגלות, כמו שעושים צ'יפס. אי אפשר את כל הכמות הגדולה הזו של הכנפיים לשים ביחד. צד אחד זה יתגן, אנחנו נהפוך, ניתן לזה עוד קצת טיגון ונוציא. אז הטיגון הראשוני מוכן, לדעתי אנחנו לוקחים קערה, שמים בה באונטי ופשוט מוציאים את הכנפיים. נותנים לזה לשכב בקערה כמה דקות ממש. אז עכשיו אנחנו נשים עוד נגלה, והאש שלנו גבוהה. הפעם אני אעשה את החלק השני. אז הנה אנחנו מוציאים את הנגלה השנייה בקערה חדשה, כי עדיין בקערה השנייה יש לנו את הנגלה ההיא. יופי, הוצאנו את כל החלקים. עכשיו יש לנו פה את החלק שהוצאנו עכשיו, שאנחנו נחכה קצת, ופה יש לנו את החלק השני, שאנחנו צריכים להחזיר אותו עכשיו לסיר, לטיגון השני. אז עכשיו אנחנו מכניסים אותו לטיגון השני. אוקיי, אז הנגלה השנייה יצאה הרבה יותר מהר. זה היה עכשיו על האש לדעתי 3-4 דקות. זהו, זה הנגלה הזו כבר מוכנה. אוקיי, בזמן שאנחנו מטגנים את הנגלות שלנו, אנחנו נעשה עכשיו רוטב.
אנחנו נשים טיפונת שמן זית, רק בשביל הטיגון קצת. אנחנו לקחנו פלפל צ'ילי אחד אדום, אנחנו נצרוב אותו טיפונת. ביחד עם זה אנחנו נצרוב טיפונת את בערך 3 סנטימטר של ג'ינג'ר מגורד. גירדתי אותו בפומפייה מאוד דקה. ופשוט נתגן את זה טיפה, ממש טיפה, רק בשביל שהפלפל והג'ינג'ר ייפתחו. הרוטב ממש לא מסובך ומאוד מהיר, אז נעשה את זה זריז. צ'ילי, רד טאי סטייל, צ'ילי סוס, אוקיי? אצלי אני קונה את זה בשופרייט, זה הברנד שלהם. זה הכי טעים שיש, אני בטוחה שבארץ יש אחר. מה שכן, הצ'ילי הזה הוא חריף, הוא לא חריף למות, אבל הוא חריף, אוקיי? אוקיי, אנחנו נשים הרבה, כי הבסיס של כל הרוטב הזה זה בעצם הצ'ילי הזה. כן, אנחנו נערבב את זה. זה בעצם, אנחנו צריכים בעצם לשים כמות שיספיק לנו לכסות את כל הכנפיים שלנו. אוקיי? אז אם אנחנו נרגיש שלא מספיק, נוסיף עוד. אנחנו נוסיף סויה, בערך 10 מהכמות של הצ'ילי. אוקיי? הוספתי איזה 2 כפות. עכשיו. אוקיי, אנחנו בסך הכל רוצים להרתיח את זה וטיפה לצמצם. כל המרכיבים הם מרכיבים כבר מוכנים לרוטב. נוסיף גם שום. יש לי פה 3-4 שני שום קטוש. נוסיפה גם. אוקיי, אני אוסיף גם רוטב שמן סומסום. ממש חצי, רבע כפית, כמה טיפות. כף גדושה של סוכר. אפשר סוכר חום. שים גם לימון, קליפת לימון מגורדת מלימון שלם. אוקיי? וואי, זה הולך להיות פצצה. אוקיי, וואו, כבר הריחות התחילו. אני גם אסחוט מיץ. כמה סחיטות, לא צריך יותר מדי מיץ לימון. הטעם של זה מושלם. הרוטב שלנו ממש רתח עכשיו 2 דקות. That's it, הרוטב מוכן. אוקיי, אז הכנפיים שלנו מוכנים. תראו איזה קריספים וקראנצ'ים הם. פצצה. עכשיו אנחנו ניקח את הרוטב, פשוט נשפוך את זה על הכנפיים. אנחנו פשוט נערבב. הנה, זה הספיק מעולה. ועכשיו, הגשה. ככה רחב. שמתי בו נייר אפייה, זה מה שיש לי, אבל מוכרים גם נייר מיוחד כזה. נשים את כל הכנפיים פה. אנחנו נשים מעל בצל קצוץ, בצל ירוק קצוץ שקצצתי מלפני. שמתי חלק לבן ונשים גם סומסום. אני אגיש את זה גם עם חתיכות של סלרי, כמו במסעדות. זהו, מוכן. טוב, אני צריכה לטעום ואתם צריכים לראות איך אני טועמת. מה אתה עושה אצלי בפרי? וואו, מקצועי, כאילו, ממש, כאילו אני עכשיו במסעדה. לכולם טעים? לא רואים אותך. אז תודה שצפיתם. מקווה שאהבתם את המתכון. אם אהבתם, שתפו. בערוץ יוטיוב כל המרכיבים רשומים בדיסקריפשן בתיאור למטה. בקבוצה שלי בפייסבוק כל המרכיבים למעלה. תצטרפו לקבוצה, תצטרפו לערוץ יוטיוב ונבשל ביחד. ערוץ יוטיוב שלי זה Cooking with Natalie Dana באנגלית, והקבוצת פייסבוק, קבוצת בישול פייסבוק שלי מבשלים בכיף לשבת וחגים. אז שיהיה לכולם שבת שלום. ביי.